תלמוד תורה הוא לא בית סוהר, הוא לא בית כלא. הוא מקום שבו צריך להיות טוב לילדים התלמידים בכיתה. כי אם אנחנו רוצים להביא תלמידים למצב שבו אנחנו יודעים מי מתקשה, מי טוב, מי לא טוב, האם מדובר בבעיה כיתתית, האם מדובר בבעיה אינדיבידואלית, אנחנו נהיה חייבים להיצמד לאיזשהו פורמט, להבין מה קורה בחוץ ומה לא קורה כאן. כנראה, גם מה שאני מבין, שכן יהיה אופק. דבר מושלם לכל מה שמנהל צריך. כשנכנסנו למערכת נקודתיים, זיהינו את המוצר שהוא יוכל לקדם את התלמידים לעוד כמה שלבים קדימה על ידי טכנולוגיה שיכולה דווקא להיכנס אצלנו במוסדות חינוך חרדיים. אני הרבה תלמידים שלי הוא לא יודע שם. כן, אני יודע. לפעמים לפעמים זה ממש ברור, הוא עשה משהו מאוד חד, ומחר אתה לא יתקדם. כל כך הרבה פעמים פחדת לא לעשות משהו, וזה מה